בעידן המודרני, כסף וטכנולוגיה הם גורמי מפתח בהצלחה של כל ארגון. אבל שניהם לא יכולים בלי המשאב המרכזי, ההון האנושי. מי שמנצח על התחום הקריטי הוא מנהל משאבי אנוש. איך מגיעים למוקד הכוח הזה? בואו נברר עם דוקטור בועז שליט מהקריה האקדמית אונו. שלום דוקטור בועז שליט. שלום רב. דוקטור שליט, איך היית מגדיר היום את החשיבות של ההתמחות בתחום הזה של משאבי אנוש? תראה, היום בעידן המודרני משתמשים בעיקר בראש של האנשים ופחות בידיים, הכל הופך להיות אוטומטי, רובוטים, אנחנו צריכים את הראש ואגב גם את הלב של האנשים. ומשאבי אנוש זה בעיניי מנוף ארגוני אסטרטגי שיכול במקרים מסוימים אפילו לייצר יתרון תחרותי לארגון על ידי זה שהוא מצליח לגייס אליו את האנשים הטובים ביותר שמתאימים לו. ולשמר אותם לאורך זמן. למי למעשה מתאימה ההתמחות הזאת? ההתמחות במשאבי אנוש היא מתאימה לכל אלה שמה שנקרא אנשים מעניינים אותם, כי זה הממשק הכי קרוב שיש לאנשים בהרבה מאוד גוונים, ויש הרבה מאוד אפשרויות בנושא הזה. שוק העבודה דורש היום, למעט התואר שאנשים מגיעים איתו, גם סוג של ניסיון או סוג של הסמכות ספציפיות מדויקות לנושאים מאוד מאוד נקודתיים בתוך התחום הזה של משאבי אנוש. איך אתם מטפלים בזה? מה שעשינו בעצם בתוך התואר, שותפות איתנו שתי חברות מובילות, אחת בתחום משאבי אנוש והשנייה בתחום הדרכה, והם גם בשנה הראשונה, גם בשנה השנייה וגם בשנה השלישית מלמדים ומסמיכים את הסטודנטים שלנו. בשנה הראשונה הם יעברו סדנה וילמדו איך לנהל רעיון טלפוני, יקבלו הסמכה בעניין הזה מאדם מילו. בשנה השנייה יקבלו הסטודנטים הסמכה אחת בנושא של ניהול הדרכה, והסמכה שנייה בנושא של פיתוח הדרכה. בשנה השלישית יקבלו הסמכה בניהול מרכזי הערכה, וגם בפרקטיקות בגיוס עובדים, שזה גם כן תחום שמי שמסיים תואר ראשון יכול לעשות אותו. איך אתה מצייד את הסטודנטים בכלים פרקטיים? לגבי הסמכות עצמן זה נעשה בקבוצות קטנות, וזה אומר שכל סטודנט באופן אישי מתנסה, מקבל פידבק. והחלק השני של התשובה שלי נוגע למרכז הסימולציות שלנו, שכל סטודנט בעצם מתמודד עם סימולציה הכי קרוב למצב אמת, זה ממושב ברמה הגבוהה ביותר. ובנוסף, המרצים שלנו זה כאלה שגם חזקים מאוד בתחום האקדמי, אבל גם יש להם ניסיון מאוד מאוד גדול בפרקטיקה, וכשמלמדים משהו, מלמדים אותו מהחיים, הם לא מלמדים אותו מהספרים. איך אתם כגוף האקדמי דואגים להשמה של הבוגרים בשוק העבודה? הסטודנטים שלנו יקבלו את מסלול VIP של חברת אדם מילו, שזה אומר שהם יעסקו ויעזרו להם בלמצוא עבודה ולנסות ולהצליח בקריירה הכי מהר שאפשר. אז למדנו שאפשר להגדיר ניהול משאבי אנוש כאחריות על איתור, מיון, קליטה, הדרכה, הכשרה, הנאה ושימור של עובדים. אם אתם אוהבי אדם, והחשיבה שלכם היא אסטרטגית, זה המקום שמתאים לכם להיות בו.